לקחנו רעיון ממטוסים של קופסה שחורה של מטוסים, של קופסה שבעצם הרעיון המרכזי שלה זה לשמור נתונים ששורדים אסון של מטוס, ומצאנו דרך איך ליישם את זה למרכזי חישוב. ובעצם מה שפתרנו דרך זה, זה אחד הבעיות הקשות ביותר שקיימות בשרידות של נתונים היום במרכזי חישוב, וזו הבעיה שאו שמצליחים להחזיק עותק שלם של הנתונים האלה במרחק קרוב עד לרגע האחרון לפני האסון, או שמצליחים להחזיק את הנתונים האלה במרחקים הרבה יותר גדולים, אבל תמיד כשקורה אסון מאבדים חלק מהמידע. בעזרת קופסה כזאת אנחנו מצליחים לאפשר במקרה של אסון לתפעל מרכז חישוב משני במרחק מאוד גדול בלי שהוא יאבד שום נתונים ויוכל להמשיך מאותו רגע שבו המרכז הראשון הפסיק. אני רק אגיד שבעצם ליישם את הפתרון הקרוב ביותר שנותן תשובה לזה וגם היא לא מלאה שאנשים עושים, זה בעצם בונים שלושה אתרים, שניים קרובים ואחד מרוחק, שבו כמובן יש עדיין לא נפתרה הבעיה מה קורה באסון שבו שני אתרים הקרובים נהרסים, כמו רעידות אדמה, כמו הפסקות חשמל גדולות, שיטפונות, אסונות טבע, דברים מהסוג הזה, אבל פה מיד העלות היא של מרכז חישוב שלם נוסף, ואם מדברים בזה, אז בשביל ליישם את זה בצורה נכונה, אז בעצם אנשים מדברים על בין 6 ל-8 עותקים מלאים של כל הנתונים. אז אני גם בלי להיכנס לפירוט של עלויות, הרי ברור שקופסה מהסוג הזה היא לא עולה כמו מרכז חישוב. ויש עוד חסכונות בקווי קומוניקציה ובשליטה ואיפה האנשים נמצאים וניצול טוב של משאבים ואוסף שם של דברים אחרים פשוט ההבדל המחירים הוא אדיר. אנחנו בדקנו מספר דרכים איך להוציא את הנתונים החוצה במיידית אחרי אסון והתבייתנו על הרשת הסלולרית וזה פשוט די מדהים מה שקורה ברשתות האלה. מבט ראשון זה נראה לנו משהו לחלוטין לא סביר, ערף הרשתות הן די איטיות, בית חשבנו שבאחרי אסון הרשת זה הדבר הראשון שבעצם יארס, אז קודם כל מסתבר שהרשתות האלה הן מאוד אמינות, בגלל שהן אנטנות שם מאוד מכסות אחד את השנייה, זה באמת צריך להרוס מספר רב של אנטנות בשביל שהרשת לא תהיה. הרשת היא מאוד מאוד אמינה, הרבה יותר אמינה מהרשת הקווית שמספיק שם לחתוך קבל אחד.